קורה? מה שלומך מאיר? וואלה מצוין. תגידו לי, מה זה בשבילכם פלוגת ברק? פלוגת ברק. חזק ברק. וואלה. פלוגה באמת חזקה. משפחה. אוהב את כולם. משפחה שעוזרת, תומכת, אנשים פה טובים, נגד מאוד טוב. ברק בשבילי זה כוח, זה עוצמה, זה גיבוש, וזה חבר'ה אהובים, שאין כמוהם. וואלה, אחלה פלוגה. אבל אני חושב על ברק, על פלוגת ברק. צריך להיות חזק בשביל להיות בברק. זה בברק. משפחה אחת גדולה, חברים, אחים לכל דבר, גם בטוב, גם ברע, כולנו אנחנו עושים ביחד. חברים מאוד טובים, זה אחווה בין אנשים. לא פעם שמישהו אחד נופל, מישהו אחר מרים. פלוגת ברק, וואלה, הצחוקים, המשפחתיות שיש בפלוגה. החיבור הזה שכולם ביחד, כולם כאילו מגובשים כזה. גם אם זה לא נראה ככה לפעמים, גם אם בחדר צחוקים, עדיין כאילו משהו את השני פה. פשוט כאילו, אין דברים כאלה. אני אומר לך את זה בתור אחד שהיה פה. ברק זה משפחה, זה בית חם, זה בית אוהב. זה חברים שלמדתי להכיר. וזה... אין לך לתאר זה פשוט, משפחה. אוקיי. אתה מכיר אנשים מכל הארץ, אנשים שבחיים לא חשבת שאתה תכיר ותהיה חבר שלהם, ואתה נהיה לך קשר טוב איתם, ואתה מדבר איתם גם שלום בסיס, ואתה נהיה חבר שלהם טוב. זה לא מובן מאליו שאתה תהיה חבר של אנשים שלא חשבת שבחיים תהיה חבר שלהם. בשבילי זה אנשים שנתנו כוח לעצמם לעשות מה שהם יכולים ולסמוך ביחד עם מה שכולם ביחד, את כל מה שאומרים לעשות, ומתחזקים עם זה ביחד כולם. זה רעות, זה הצלחה, כבוד, זה אחד בין השני. זה בשבילי פלוגת ברק. עדיף לחזור לחוות השומר, נהניתי פה מכל שנייה. באמת חוויה, אחלה חבר'ה, הרגשתי כמו שהמפקד איתי אמא שלי, אני גם חייל בודד. באמת שנהניתי. זה ממליץ לכל אחד לבוא לכאן, באמת. אוהב אתכם.